אלאור, אח שלנו אלאור. אנחנו בטוחים שעכשיו אתה יושב במעצר הפתוח באחד הבסיסים במרכז הארץ, מסתכל, צופה בטלוויזיה ורואה. תסתכל אלאור, עם ישראל מאחוריך, עם ישראל איתך, עם ישראל לא מפקיר את לוחמיו, לא יפקיר את לוחמיו ולא יפקיר את לוחמיו. אתה לא לבד. אני רוצה להגיד לכם עוד דבר, אין לנו צל של ספק שצבא ההגנה לישראל, הצבא שלנו, הוא הצבא המוסרי ביותר בעולם. אני גאה בכם שבאתם לכאן לחזק את המשפחה. צ'רלי, איפה צ'רלי, אבא של אלאור? הנה, תסתכל, עם ישראל בגב שלך. עם ישראל איתך. אושרה, איפה אימא אושרה? אימא של אלאור, תסתכלי, עם ישראל איתך. צ'רלי היה 30 שנה במשטרה, אושרה אישה נפלאה, האחים מדהימים, זו משפחה שורשית ישראלית, זה ארץ ישראל היפה. הרי אין, איך אפשר להסתכל לך בעיני המלאך האלו ולראות ולנסות להרים את הוכחה בלי להישבר לרסיסים כשאני רואה את הדמעות האלה עולות בעיניך? לשם כך החלטתי לרשום לך מכתב זה. ילד אהוב שלי, אני רוצה שכולם ירגישו שהעם הנפלא הזה מאחוריהם. אנחנו עם חזק, אנחנו לא ניתן לאף אחד לדחוק אותנו. עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי! עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי! אני רוצה להגיד לכם משהו. ירדתי מהבמה עכשיו, רציתי לראות את הכותרות בתשקורת. כתוב, אכזבה למארגנים, רק מאות בכיכר. הכיכר מלאה! הכיכר מלאה! מה, אתם עיוורים? שומעים? לא? כן?
מבקש, אנחנו לא קוראים קריאות נגד אף אחד כאן, אנחנו רק באנו לחבק ולאהוב את הצבא ואת הלוחמים וגם את ביתר ירושלים. יש כאן מישהו מירושלים? נשארנו לנו כאן ובנינו לנו בעיתם, בנו ביונה, בשלום עלי של זי, עמדנו בעינון, שירתנו בצבא, דברנו חיילים, בחינו בשבעה, נפלנו לברכיים ושוב על הרגליים, אז לא הכדורים נלחלנו בידיים, נשמר לנו הזין לחכות לשלום, אני אפסיק את זה החום שלי בידום. ובעזרת השם כל המחבלים ינוטרלו כמו שצריך. ובאתם לתמוך בחיילים, אוהב אתכם, תודה שבאתם, לילה טוב וכל הכבוד לצה"ל. It's Nuremberg process, and we put on each Nazi the tag of B'Tselem. We equal B'Tselem to Nazi prisoners. B'Tselem, it's mercenary. It's fucking mercenary. Europe pays them money, not we. And they bring the terrorists to attack. Boogie Ayalon is a motherfucker. He's fucking leftist kibbutznik. Because we are Jewish and he is Judenrat. Government can fail. If they judge the soldier, then they can fail. Because we going to vote some ultra-right forces, they don't pass before. We didn't want to vote ultra-right, but they bring us to it.